שלום, אני בר מיכאל אלפסי, והנה קניתי פסטרמה. יש פה חתולה רעבה, אני פה בסוקולוב בחולון. אני עכשיו הולך לעשות מעשה טוב ולהכיל ולתת לחתולה פסטרמה, מה שקניתי, כי הם מאוד אוהבים פסטרמה. הנה, קניתי פסטרמה, יש פה את החתולה, בואי תאכלי. נתן להם לאכול. תאבון, נתת להם לאכול, תאבון, אני נותן להם לאכול, תאכלי בתאבון. רגע, הנה יש לי עוד פסטרמה בשבילה. זהו, זה נזרוק. זהו, אני נותן עכשיו לחתולה לאכול. היא מאוד רעבה, בתאבון. הנה, נוציא את זה. זהו, אני נותן לה. אתם רואים, זה פסטרמה? אתם רואים, זה פסטרמה? תאבון. חתולה בתאבון. זהו. תאבון חתולה. שבת שלום, מותק. הנה. ביי. זהו. להתראות. שבת שלום.